כיום מייצרים חשמל בתחנות כוח. מה שמייצר את החשמל הוא הגנרטור. השוני בין התחנות זה מה שמפעיל את הגנרטור. לרוב מדובר בנפט או פחם. אלו מקורות מזהמים אשר בשימוש רב מדי עלולים להיעלם מהעולם. המצב כיום בעולם מדאיג אותנו והחלטנו עכשיו על פתרון. על מנת להניע את הגנרטור צריך משאב מסוים המספק אנרגיה מתחדשת המספקת פתרון להפחתת פליטת גזי חממה ולהגנה על הסביבה. לאחר מחשבה מרובה עלינו על משאב כזה, גלי הים. על מנת להפיק חשמל מאנרגיית גלי הים, חשבנו על מערכת הבנויה כך. נציב קרש בים המחובר למצוף. אל הקרש נחבר מוט שיחזיק מגנט, שבאמצעות תנועת הגלים ייכנס ויצא אל סליל נחושת. בזכות תנועת המגנט בתוך סליל הנחושת נפיק חשמל. על מנת להבין את ביצוע הניסוי, תדר הוא מספר מחזורים בדקה, כלומר כמה גלים יהיה בדקה, תדר נמדוד ב-BPM. נעים מאוד, שמי הוא מייקל פרדאי. ביומיום אני מתגורר בלונדון, אבל קפצתי לעזור. לפני מעט זמן, בשנת 1831, קבעתי חוק שאומר ששינוי בשטף המגנטי דרך שטח התוכם תיל מוליך סגור גורם למתח חשמלי. מקווה שעזרתי, ביי בינתיים. אז לא הבנתי, מה בעצם אנחנו חוקרות? אנחנו נחקור כיצד תדר הגלים משפיע על כמות החשמל המופק. אני יכולה להתערב איתכם שהחשמל המופק יהיה ביחס ישר לתדר. טוב, אז כל מה שנצטרך עבור הניסוי זה יהיה מיכל שאותו נמלא במים, קרש פלסטיק, אמפרמטר, ממד שעליו נניח את האמפרמטר, סליל תיל, משות, תנינים, סלוטייפ, מגנט ומשקולת. אז איך עשינו את זה? הרכבנו את המערכת ומילינו במים בגובה של 8 סנטימטר, ואז יצרנו גלים בכל מיני תדרים בעזרת מטרונום ומשות. בעזרת האמפרמטר מדדנו את כמות החשמל המופק בתדרים שונים של הגלים, ואז כתבנו תוצאות, גרף ומסקנות. המטרונום שהתדר הוא 60, ולפי האמפרמטר אפשר לראות שהפקת החשמל היא נמוכה. התדר הוא 120, והפקת החשמל היא גבוהה מאוד. לפי הגרף המסכם את תוצאות הניסוי, ניתן לראות שיש כמה נקודות מינימום ומקסימום בהם הזרם נמוך או גבוה, ולא ביחס ישר לתדר כמו שהשארנו. על מנת להעביר את המוצר לים, חשבנו על מחקר המשך שבו נוסיף משקולת ממונעת הפועלת בהתאם לגלי הים באותה זמן.